היי חברים, שלום וברוכים הבאים לעוד יום בסדרת הקיץ של אמא מעיין. היום השלישי זה היום שתגעת אצלנו דמות סופר מתוקה. הילדים כל כך מתרגשים לראות אותה. בואו איתנו לגלות את הדמות. היי בנות, מה שלומכם? בסדר! היום יש לנו יום מצוות במיוחד. ויש לנו אורחת סופר מתוקה. מחכות לפגוש אותה? כן! היום אנחנו מבינים שתידי מרשמלו. איך ניקח שתידים? יש לנו פה שוקולדים וסוכריות, ויש לנו מרשמלו. מה שנצטרך לעשות זה לקחת שיקול, לנקוץ בתוכו מרשמלו, לצפות בשוקולדים ולבשל בסוכריות. מוכנות להתחיל ליהנות? כן! אני לא מצליחה להכניס את המרשמלו לשיפוד. באמת נורא קשה. המרשמלו לא נכנס לשיפוד. מה נעשה? אני שומעת שמישהו קלטה לי עזרה. כלבלבון מתחייבת לצאת לפעולה. היי בנות, מה אני שומעת? מישהו קלטה עזרה? כלבלבונת מתוקונת! איזה כיף לראות אותך! מה קרה מתוקה? מה כל כך קשה לה? אני לא מצליחה להכניס את המרשמלו לשיפוד. אוי, אז יודעת משהו? אם את תרציב את השיפוד לפני כן, זה יהיה לך הרבה יותר קל. הנה, הבאתי לך כאן כוס מים. תדבלי בתוכו את השיפוד. וואו, זה באמת מצליח, איזה כיף! כלבלבונת מתוקנת, איזה קשה, את ממש הצלת אותי. אפשר כבר להתחיל לקשט? יאללה, בואו נעשה את העניין. כלבלבונת, תראי את היצירות שלנו, תודה על הטיפ. שמחתי לעזור לכם מתוקות, שיהיה לכם יום נפלא. היום השלישי הגיע לסיומו, היה לנו היום יום מתוק, יום מושלם. תודה לילדים היקרים ששיתפו פעולה, תודה לכלבלבונת המתוקה שהגיעה לסייע, תודה לכם שצפיתם. זה הזמן עכשיו, אם אתם עדיין לא עוקבים, לשים עוקב, לשתף לחבר, תשים לייק, שלא תפספסו אף פרק בסדרת הקיץ של הקייטנה של אמא מעיין. נתראה!